שלום חברים וברוכים הבאים לעוד סרטון מטורף. עולים עם באבל. אני עכשיו איתה על 922. אז יאללה חבר'ה, יאללה בלגן. ויש לי כבר את 2562. אז איזה מקום להתערב? אוי לא חבר'ה, אוי לא. בוא נקווה, הצלחתי? אז חבר'ה, זה היה עוד סרטון קצר, אבל בכל מקרה תשמעו לערוץ ותפעילו את הפעמון, והנה הגעתי Prestige 1! פשוט תכתבו בתגובות ויאללה, אני אעשה איתכם בשמחה. אז יאללה חבר'ה, זה היה עוד סרטון קצר, אבל זהו. אז שימו לייק, תרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון, ובואו לעוד סרטונים שלי. יאללה ביי.